לשמחתי ולשמחתנו, לכל מקום שבו שלחנו כוח, הצלחנו לגבור על האויב שנמצא שם, אבל אין מערכת שיודעת למצות את הכל ולהביא את הפתרון חוץ מאשר המערכת האנושית. בסוף אתה צריך את הלוחם, אתה צריך את המפקד הזוטר, אתה צריך את המפקד שנמצא קדימה, מפקד מלפנים. בלי האומץ של הלוחמים, שלכם ושל כמותכם, שקיבלו צלשים, וגם כאלה שלא קיבלו צלשים, אבל היו נכונים להתמודד עם האתגר ועם החשש ועם הפחד, ולממש את המשימות שלהם בצורה טובה, אז או שלא היינו עומדים במשימה, או שהיינו עומדים במחירים גבוהים יותר. ובמעשים שלכם, של כל אחד פה בנפרד, אתם בעצם שמתם איזשהו רף של סמן ימני, של באמת עמוד האש, ככאלה שהם מודל לחיקוי. רציתי קודם כל להביע הערכה על מה שעשיתם במבצע צוק איתן. התוצאות של המבצע וההישגים הם בין היתר על הכתפיים שלכם ושל החברים שלכם שהיו איתכם ביחד. רוני ג'קסון, בת 21 מכוכב השחר, תצפיתנית בגדוד איסוף 414. זיהיתי בצוק איתן 13 מחבלים שעצרו ממנהרה ליד קיבוץ סופה. איתן רבינוביץ', בן 25 מעמק חפר, מושב כפר מונש. אני הייתי באירוע של ניסיון חטיפה של עמית יאורי, אחרי בית חזיה, והתקלות שהייתה שם. ג'ייקובסן שם, בן 29, אבא לשניים. בצוק איתן הייתי מפה ב-51. היה שם איזה אירוע של בית שעלה באש,